אני רואה שאנחנו עדיין מדברות לעצמנו. את לא תעזבי אותי אף פעם, אה? הילדה, אין לי כוח אלייך, טוב? ועד שלא עזבת אותי. אנחנו תקועות. יש שוקולד? לא, לא, אני פשוט שואלת עצמי מה יותר מופרע, לדבר לעצמך או לילדה המעצבנת שהיית. אני חייבת להגיד לך שאני ממש לא מרוצה ממה שהפכתי להיות. יושבת ככה לבד, מסתכלת בסרטים למבוגרים. מה זה תועבה הזאת? למה, מה חשבת שיצא ממך ציפי לבני? זה מה שקורה עם ילדות תפוקה כמו שהייתה לנו. זה עדיין לא מסביר למה את הולכת לעשות משהו כל כך רע. טוב, את מוכנה להפסיק עם זה? כבר יש לי מיגרנה. רק שאלתי שאלה. טוב, תעלי לי שאני, נו. טוב, עד לפה הגעת לי, יאללה, תלכי מכאן. את לא מבינה שאין לי לאן ללכת עד שלא תשחררי אותי. טוב, תעשי מה שאת רוצה. יש לי חוק חלילות. מה בדיוק חשבתי לעשות עם החלילית הזאת? מה, איזה אבלה.